לפני שנה לקחתי את שני הילדים שלי הקטנים, יש לי עוד שני ילדים, אחד עומד משפטים באנגליה והשנייה שליחה מטעם משרד הביטחון בפריז. זה שני הקטנים, לקחתי אותם למרוקו. ואנחנו מטפסים ברגל להגיע לכפר, ואני רואה שם ילד ערבי על חמור עם ארבעה קדים, וילד בגיל 10 ככה עולה, הוא שואב מים שם מהמעיינות, ואני אומר לבן שלי, אתה רואה? זה בדיוק הייתי ככה אני, בגיל 10 ככה הבאתי מים לבית. והוא מסתכל עליי, עומד על גבעה, והוא מדמיין, אומר, אני מדמיין, מאיפה באת, בית חימר, זה, ואני מסתכל, פתאום אתה גר, זה קרה תוך 40 שנה, בית עם בריכת שחייה, בית מפואר, עם GP סוזו מהעיקרים בארץ, לגבי חמור, והוא אומר, אני מתבלבל, וזה לא סיפור של סבא וסבתא, הוא אומר, זה, אתה אדם חי, אתה עוד הולך, אתה עברת את כל השלבים האלה. ואז אני אומר לו, מה אתה אומר? הוא אומר לי, אני במקומך הייתי עולה כל שבוע לקבר הרצל ורוחץ אותו, ולהגיד לו תודה. מה האיכות של אשדוד? אין בה חטות ארץ, היא עיר ללא חטות ארות. שטח של חולות, טאבולה ראסה, לוח חלק. הוא לא רחוק ממרכז הארץ, הוא לא עיירת פיתוח נידחת. הוא קרוב למרכזי התעשייה והתרבות. בשנים האחרונות הוא מקושר על ידי אוטוסטרדה נוחה ביותר, אל לב הארץ. יש שם נמל, אולי הנמל הראשי שלנו, הנמל המודרני שלנו. זה בנתה אותו תעשייה פרטית, זה לא הפוליטרוקים של מפאי, כן, ששלטו על האוכלוסייה הצפון אפריקאית, כן, וקיבלו אותה, לא. עכשיו, לכן אני אומר, אשדוד היא אולי מבחן מעניין. בואו נראה אותנו, את החברה הישראלית אני מתכוון. בואו נראה אותנו. אתה יודע מה, אני מוכן לספר לך סיפור. כשאני באתי ממוסקבה, אני נולדתי בבקו, זה היה לפני 6 שנים. אני באתי ממוסקבה והבאתי לכאן דרבוקה, בגלל שאני נולדתי בבקו. בקו זה מזרח רוסיה. הבאתי לשם, חשבתי, יהודים בטוח לא מכירים את הכלי הזה. ממטוס נכנסתי למונית, במונית אמרו לי, בוא'נה, אתה הבאת דרבוקה? אמרתי, מה? באנגלית עוד. אמרתי, בוא'נה, זה הכלי שאני רוצה להרוויח כסף, אף אחד לא מכיר, יהודים ודרבוקה זה דברים כל כך שונים. אני רוסי שבאתי עם דרבוקה. מנחם גלילי הוא עורך העיתון המקומי של אשדוד. הצד המעניין הוא שאשתו היא עורכת העיתון הרוסי של אשדוד. שם שני מרוקאים. איקוני איקוני נדע לבקרך השמן עם הסוני. בוא נגיד ככה, יש, אתה רואה שם מוזיקאים ואתה רואה רופאים ואתה רואה מדענים, זה עולם אחר לגמרי, עולם אחר לגמרי. העולים מחבר העמים הם בסדר גמור, הם מאוחדים, ואומנם הם תופסים הרבה מקומות עבודה של הרבה חיילים, אבל זה בזכות, זה לא בחסד. בסדר. כמה? 110/60. קצת נמוך, לא? קצת נמוך. כנראה אתה לא עושה ספורט ולא שותה מים. אני שאלתי אם אין הסתייגות משמך הספרדי בקהילה האשכנזית כל כך. תראה, הסייג יכול להיות רופא רציני? רק רבינוביץ' יכול להיות רופא רציני. תראה, קודם כל אני... אתה יודע שאני רבינוביץ'. אז אני לא הרגשתי פה. להפך, ישראלים הם קצת עשו פרסום לתרופים מרוסיה רע. 130/70. בול. זאת אומרת, הבעיה הייתה לא עם השם הסייג, אלא עם האקצנט הרוסי.
כן, העיקר היה זה. בעוד 10 שנים, העלייה הזאת, היא תתפוס את המקומות שלה במקומות הנכונים. לא תשתלט, בצדק, היא תגיע, הם יושבים ולומדים. ואז יגידו, אחי יוצא מרוקו, יוצא המזרח, תשמע, מקפחים אותנו עוד פעם. אבל אין להם הזדמנות לפני שהעלייה הרוסית להגיע, יכול להתקדם גם. הבעיה, השכלה, ואצלנו לא ראו את זה נכון. יום אחד נכנסה אישה לחנות והיא חיפשה תמיד לא דגים יקרים, דגים זולים. דג האמור זה דג זול, והוא גם טעים. אז נתתי לה איזה 8-10 דגים נתתי לה. ניקיתי לה איזה יפה, כמנהגי. אבל מצא חן בעיניה, הדג היה טעים. היא באה למחרת גם כן, רצתה עוד פעם דגים. היא מאוד אוהבת דגים. אז המשכתי עם האמור, היום לא הגיע, ומחר כן הגיע, ועוד שבוע. עד שביקשתי ממנה את המספר טלפון, אמרתי לה, ברגע שתפני את המספר טלפון, ברגע שיגיע אני אתפן אלייך, אפילו אני אביא לך הביתה. אמור לא הגיע, אבל המספר טלפון נשאר אצלי, ברוך השם, דרך הדגים הגיע המזל שלי. מזרחי, זו העיר היחידה במדינה שהספרדים קלטו את האשכנזים. וזו העיר היחידה במדינה שכל המשרות הבכירות נתפסו על ידי האשכנזים, למרות שבאו מאוחר יותר 30 שנה. זה משהו מדהים, זאת אומרת. אין בזה שום דבר מדהים. זאת אומרת, זה טבעי לגמרי. השמן צף תמיד למעלה. בוודאי. הנה עוד סיבה למה להשמיע רק מוזיקה מזרחית. יום אחד הופיע בגין באשדוד, מנחם בגין זכרונו לברכה. אני הייתי חירותני כל הזמן. אני כשהגעתי לארץ לבאר שבע, שמעתי אותו נואם במעברת חצרים. והוא אלהב אותי, פעם ראשונה, עוד לפני שדעתי כלום, והצטרפתי לתנועה הזאת. אני תמיד אהבתי ללכת עם הקופחים, עם אנשים שאליהם את ה... עד היום. עד היום. בוא נגיד ככה, אם אני רואה שלטון חזק, אני נגדו כל הזמן. אני לפני הבחירות לכנסת, אני הופעתי בתשדירי שירות של מפלגת העבודה, לא של מפלגת העבודה, של שמעון פרס. אמרתי, אני מצביע פרס ומצביע ליכוד. ביבי, אני לא מאמין לו. מי שעשה שמות בערבים מיום הקמת המדינה הזאת, זה רק מפלגת העבודה. שים לב, כל המלחמות שלהם משחטו אותם. והיחידי שהיה מסוגל לגרש 400 ללבנון זה היה ערבי, זכרו לברכה. היחידי שבמלחמת ששת הימים דפק שם אלפי חיילים, זה הם במכה אחת. אז אתה אומר לזכותה של מפלגת העבודה. לזכותה, אבל מה, בעיני הציבור, לא יודע, הצליחו משום מה להעיר אותם, או לא יודע, להחדיר לציבור, יש חלק מהציבור, לא כל הציבור כמובן, שהם נחנחים כאלה, לפלפים כאלה. הם ערבים, וזה לא נכון, בדיוק הפוך, בדיוק הפוך. כמובן שאי אפשר לסכם עיר. זאת תהיה יומרה גדולה מדי. אז בחרנו בכמה דמויות. יכול להיות שבכוונה בחרנו, השתעבדנו לחזון קיבוץ הגלויות והצלחת הקליטה. והדמויות המרכזיות זה סיפור אהבה בין... עולה מרוסיה שהיא רופאה לעולה ממרוקו, ותיק, שהוא בוחר דגים. יפה, אה? פיקחי חרצובות לשונך והחצי את כל הכבוש בחציני הקציני הצטיירי בקווים חריפים ועזים ממתי? מאז שחזרתי בתשובה. מתי זה היה? זה בהדרגות. אז אפשר מרפק אולי? לא. ממש כלום. אז מתי זה היה? מתי החלטת לא ללחוץ יד של גבר זר יותר? שלום. שלום. שלום אלברטו. אנחנו יחלנו בדיון על לחיצת יד, כי רעייתך לא לוחצת יד של גבר. נכון, נכון. כן. נכון. ואתה לא לוחץ יד של אישה? לא. ברצינות? באמת. זה מאז ההתחברות? מאז ההתחברות. היא רצתה להכין את הדגים שאתם תראו איך היא מכינה דגים מרוקאים. לא היה לה בכלל קשה ללמוד את הבישול. בכלל. היא רופאה טובה, אישה טובה, תלמידה טובה ואימא מעולה. תפילתך דוגמה לכיתה. את מתפללת בכוונה גדולה, זאת הכוונה. התנהגותך אדיבה ונומסת. ציות לתקנון בית הספר,
הינך מצייתת לתקנון בית הספר. הקשבה בהשתתפות השורים ראוי לשבח. פרשת השבוע יוצא מן הכלל. יוצא מן הכלל. זה הגאווה שלי. אנחנו רוצים לצלם את המשפחה שלכם כי חשבנו שזה מעין דוגמה יפה. את מבינה דוגמה למה? כן. למה? לספרדים, מרוקאים ולרוסים. כן. וגם זו... לחילונים ודתיים. מי חילוני? אין את שחדים. אנחנו בית. היינו פעם. כן. הוא משמש לך מעין אבא שני, נכון? כן. והוא אבא? הוא אבא? אימצת אותו לחלוטין? כן. בלי שום קושי? לא היו לך חבלי קליטה? לא, בכלל לא. ממש ככה. הוא לא צעיר, את יודעת, זה אבא ככה עם סביבה. בדרך כלל ילדים אוהבים אבא יותר אבא צעיר, אה? אבל אבא חם. שאוהב גם את הילדים שלי וגם אותם, כי הם ממש מתנהגים איתי כאל אבא. ממש כאל אבא. וזכה לקבל מיטה בבית דין הגבוה, תעודה זאת, המאשרת שהוא שוחט עופות. שוחט עופות מוסמך, רענון. רק עופות, אני מבין. רק עופות. אז שוחט מוסמך מטעם קהילת קאזה, הפך לעורך עיתון שערורייתי באשדוד. או ארץ מולדת, עיקוני עיקוני. נא לבקרת השמן עם הסוני. הוא מביט בגריכות קנייה וכופה. להדר בך את כל נקודות הכופה. יש לי סיפור על חתול. חתול רחוב שפרץ לתוך בית. ועשה מהומות בבית במטבח, והרס חלק מהריהוט ושרד את הילדים. חוץ מזה, יש סיפור נחמד של סבתא שזכתה לראות דור חמישי. היא התחתנה בגיל 12, ביתה התחתנה בגיל 16. כמובן שזה... מרוקאית? כן, מרוקאית. מה שלך חילות השבוע, יוסי? יש לנו את הסיבוב פעמים הרגיל. יש לנו את הסיפור על הצ'יפנדל האשדודי שמתחתן עם מלכת היופי של ישראל, רבית ירקוני. בקרוב, ניצן רוזנברג. הוא אשדודי, שהוא צ'יפנדז, והוא מתחתן עם רבית ירקוני בקרוב. תשימו לב לדברים האלה. תשימו לב לדברים האלה. לפעמים אנחנו מפצצים, לפעמים הם מפצצים, ואנחנו לוקחים. לא חשוב, אבל זה סיפור נחמד, סיפור טוב עכשיו. לא, זה סיפור שיכולנו להרחיב אותו. סיפור, כן, יכולנו, כי אנחנו יחידים יכולים להכניס אותו לפני שבועיים, לפני כולם. כי הם כולם סוגרים ביום רביעי, ואנחנו ביום חמישי עדיין עובדים. ויכולנו להכניס את זה בגדול, והיינו דופקים להם כל הסיפור. На десятки километров от района применение химического оружия. תספסו לי סיפור בשבוע, אני הלכה לי שבא ספרה על זה. מוסכניק, כן, וידע... הסיפור היה יכול להיות אצלנו שבוע לפני כולם. מוסכניק, טבע רופא שיניים, אומר בגלל שטיפול קיבל שם איזו זריקה, הוא לא יכול לנשק. זה סיפור גדול באשדוד. תראה, גם בארץ, יכול להיות סיפור ארצי טוב. הוא סיפור ארצי, אמנם העבירו את זה לידיעות אחרונות, זה לא נכנס, אבל סיפור טוב. גם ארצי, מבחינת הארצי זה סיפור טוב. זה מיוחד כזה. בן אדם יכול לנשק בחורה, אתה יודע מה זה, בשביל טיפול שיניים. רסטיניה. איסטוצ'ניקי ועדי. איך את הפכת לעורכת של עיתון רוסי? רוסית את מדברת? לא. אותיות קיריליות את קוראת? מעט. איך את עורכת עיתון? אני עורכת עיתון, אני כותבת הכל בעברית. ויש לי מתרגמת, עיתונאית מתרגמת, שמתרגמת לי את כל העיתון לרוסית, ואין לי שום בעיה עם זה. יהיה ראש עיר רוסי באשדוד? לא, אני לא מאמינה, וגם לא הייתי מוכנה ברגעים, בזמנים כאלה שיהיה ראש עיר מחבר העמים. הם עדיין לא בשלים, לא. כמה שיותר שמיניות, אתה פשוט צריך לפרק אותן. אני אשאל אותך שאלה ישירה. אתה לא מתבייש? אני מה? מה אני צריך להתבייש? היום... אני, גם כיום ישנה התופעה הזאת. ב-98, לדעתי, אדם שחי 50 שנה בארץ והגיע בגיל 12, רוכב על הסוס העדתי? מי שצריך להתבייש זה אחרים, זה לא אני.
מכיוון שהקיפוח הוא כנגדנו, אז מי שעושה את הקיפוח הוא צריך להתבייש. יש תחושה שאשדוד זה עיר מרוקאית? תראה, לא כל ספק שיש פה בכל המוסדות, בכל המוסדות, מוסדות העירונים והממשלתיים, יש שליטה של הממסד המרוקאי. אתה מדבר על אפליה ממוסדת? יש קשר מרוקאי לחסום את ה... לשמור לעצמם את כל התפקידים ולהכניס את האנשים שלהם. יש קשר שבשתיקה, אבל ישנו. יש פה מקומות של נומרוס, שיש בו נומרוס קלאוזוס לאנשים, ליוצאי אשכנז. למשל, בנמל אשדוד. פשוט. לא מקבלים אשכנזים. חד וחלק. השבוע זה שלך. 7 מיליון שקלים בלוטו. ההגרלה מחר. הילדים שלי רוצים לחזור לבית הספר פתאום. הילדים שלי רוצים לחזור לבית הספר פתאום. וזה פתאום. וזה הילדים שלי. וזה לבית הספר. מה פתאום? כי עכשיו באופיס דיפו מבחר מדהים של ילקוטים, מכשירי כתיבה, מדפסות, מחברות, מחשבים ומבצע מתנות והנחות שישקע את המדינה. עם מתנות והנחות בשווי 10 מיליון שקלים. כל שני זוכה. אז אל תתפלי גברתי, באופיס דיפו מתחשק להם לחזור לבית הספר פתאום. המרייט, צובעים ישר על חלודה, עכשיו במבצע עם מתנה. סליחה, אפשר? מותר. תפסנו יום מוזר, פתאום הכל מותר. סליחה, אפשר? מותר. סליחה, מותר? אסור. מותר. סוכריות ללא סוכר מופחתות קלוריות במגוון טעמים שכולם אוהבים. מה שאסור אסור, מה שמותר מותר. אצלנו במשפחה עושים דברים מכל הלב, כמו החלטה לפתוח מסעדה ומלון ביחד. אמא היא חולת ניקיון, והיא הורישה לי את זה. כתם של יספג והתייבש היה הבעיה מאוד קשה בשבילנו, אבקת פיסה רגילה לא הספיקה. עם אריאל זה נראה אחרת. כי לאריאל נוסחה ייחודית עם כוח של מסירי כתמים, המוציאה גם את הכתמים הקשים שהתייבשו כאילו היו טריים. זה עומד בסטנדרטים של אמא ושל המלון. ברגע שאתה עושה דברים באהבה ונותן את כולך, אתה מקבל תמורה. אריאל אולטרה, זה באמת נקי, ורואים את זה. יש קונצנזוס. חום כזה עוד לא היה. ויש קונצנזוס שמנהטן תדירן הוא המזגן הטוב ביותר בישראל והנמכר ביותר בישראל. והוא גם פתרון מיזוג מושלם לקיץ קריר ונעים. טוב יצפיר, הקיץ בקלבות אל אלה. יש עצנים ויש עצנים, כולם טובים, אבל רק אחד יכול לנצח. כמו שרק יוגורט אחד מאושר ב-LGG1. אמי LGG1. כך שיש יוגורט ויש יוגורט. ויש אמי, היחיד עם LGG1. אמי, מעולם לא היה טעים כל כך להיות בריא. Il profumo della Cleo. סבון לחוט נוזלי קליאו עם נוסחת הביסום הבלעדי. סקוזה. שירות השליחים של פלאפון, לוקחים, מתקנים, מחזירים, 1-800-050-400. יופי של מקרר. תגידו, למה פה לא תדירן? למה, אתה רואה מקרר יותר יפה? מה, רק בגלל היופי? לא, כל יום שישי אמא שלי מביאה ככה אוכל, קוסקוס, חיימה, מפרום, הכל נכנס ועוד נשאר מקום. כן, המון מקום. תראה את הסידור הפנימי שלו, ממש מדליק, וחוץ מזה, זה המקרר הראשון שלנו, ואנחנו הולכים על בטוח. ולך אין מה להגיד? הולכים על בטוח. יותר ויותר אנשים קונים אפולו תדירן.
כדי לעצור מטורף, צריך מישהי עם סגנון, ומישהו עם סטייל. You're okay for that. רי פיינס, אומה תאומה, שון קונרי. צ'יף. נוקמים, בחורה עולמית מיום חמישי בקולנוע. אמרייט, צובעים ישר על חלודה, עכשיו במבצע עם מתנה. אילו נולד ערוץ 2 רק כדי שיוכלו ליצור את הסדרה בת ים ניו יורק, דיינו. חכו לפרק הבא, בת ים ניו יורק, חמישי, שידורי קשת העונה החמה. מי שלא רואה. אלה היום מועמדים, והזוכה הוא... האירוע היוקרתי של 98, שידורי קשת, בחרות. אז אין עוד באשדוד מבין 40 אלף העולים הרוסים. לא, יש לנו... מישהו שיכשר להיות ראש עיר באשדוד. לא, יש לנו סגן, את אדון כצנלסון. גם כן ראש עיר עדיין לא. לא, כן, גם של מרוקאים, יש ראש עיר ו... כל הזמן רק סגנים, סגנים, רק מרוקאים. הפעם, היה פעם ראש עיר הרי אזולאי ב-83, והוא... מי שהוריד אותו דווקא יוצא את המזרח. זה מצביע על מיזוג הלילות בעיר הזאת. זה הדבר הכי טוב שקרה למדינת ישראל, העלייה הרוסית. מה אמרת? הדבר הכי טוב שקרה למדינה הזו זה העלייה הרוסית הזו, פשוט... יש פה הרבה, זאת אומרת, החלק היותר גדול של המדינה הם יותר מזרחים, יוצאי עדות מרוקו, טוניס וכאלה. ואין מה לעשות, יש להם חסר ענק, מין בור שחור ענק של חסר בתרבות ובדברים קצת יותר מתקדמים מהעולם. אז אני אגיד לך מה, בגדול הם קצת קרים. הם קצת קרים והם כונסים בתוך עצמם. וכנראה שיש לזה סיבות, אבל אולי עם הזמן המיזוג הזה ייתן להם קצת חמימות. אתה יודע, ישלב את כולם ביחד. אנחנו ניקח מהם את התרבות המודרנית יותר, הספרותית, כל הדברים שמסביב. הם ייקחו מאיתנו את החמימות, את ה... אני לא יודעת, את ההכנסת אורחים, את הבישולים, אני לא יודעת, מיליון ואחד דברים. וביחד, אולי עוד 10-20 שנה, אני מקווה שהילדים שלי, אני אשמח מאוד עם הבן שלי, למרות שאני כבר ממוזגת עם דני, אבל אני אשמח מאוד אם הילדים שלי התחתנו אפילו בין הרוסים, ואז ייווצר דור חדש שזה יהיה ישראל האמיתית. לא מה שיש עכשיו. תגידו, ילדים, אתם יודעים מה המוצא העדתי של ההורים שלכם? מרוקאי. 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 ואתה? מרוקאי. גם מרוקאי? אלג'ירי מרוקאי. תגידו, אנחנו מדברים עכשיו על היחסים בין העדות באשדוד. יחסים בין אשכנזים ללא אשכנזים, לצפון אפריקאים. מה אתם אומרים על ה... בעיה הזאת, אם יש בכל בעיה. שקט, שקט! מה? אני גם שונא את רוסיה. שונא את רוסיה? הם נהנים הכי. פולטני רגיש ולא... אבל הם עזבו את רוסיה הרי בשביל לבוא אלינו. אני לא אוהב. מה, לא אוכל לדבר. מה הסיבה? כי... יש לנו ילדים בכיתה, וכולם חברים שלו. כי הם מסכימים. יש לי חברים יותר טובים, מרוקאים, זה יותר טוב מרוקאים. וואלה, מרוקאים זה פשטיים, נכון. וואלה. כן. פשטיך להסתובב עם רוסים בעיר, בטח. אז אם אתם תצטרכו לעשות ככה סולם של טובים, הכי טובים, השני הכי טובים, מי זה הכי טובים? הנה. מעדה, כאילו? הנה. כן, מעדה. מעדה, חוץ מהמרוקאים? כן. המרוקאים הכי טובים. כן, בטח. ואחר כך? גרוזינים. הגרוזינים, ואחר כך? אשכנזים. לא אשכנזים, מרוקאים. רומנים, רוסים... רומנים, רומנים. טוניסאים. רומנים. טוניסאים. טוניסאים, אחר כך? אשכנזי, אשכנזי. אשכנזים זה ככה... טורקים. טורקים. וואלה. ואיפה הרוסים? הרוסים מקום אחרון. לא, הם לא בסולם בכלל. מה זה לא טוב? זה באמת זה לא טוב. למה ככה? למה? רוסים טובים, רוסים טובים, רוסים מעולים. אבל
זה ככה לא טוב, באמת לא טוב. למה, מה אבל? מה אבל? מה אבל? מה זה רוסים לא טובים? מה? אבל פעם איזה רוסים הם קמצנים הרוסים. פעם אחת הלכתי עם חברים שלי במונית, תהנו חבר שלי עומד, איזה אינו, אישה סכנה רוסיה נותנת לו כפה. מה היא אומרת? שהתנהג ללמוד בנימוס. להמשיך או רילוד של בטריה? עשית. רעות, תמניחי בבקשה דגים. את יודעת, למה אני שואל את כל השאלות האלה? כי ההורים שלי רוסים במוצא. אמי ליטאית ואבי מאוקראינה. עכשיו, בשבילם התרבות המרוקאית או התרבות היהודית המזרחית הייתה בערך כמו תרבות של אותנטוטים, פחות או יותר. וזה גם היה, הם לא היו גזענים ממש, ההורים שלי. אבל העולם שלהם היה כל כך רחוק מהעולם של העלייה המזרחית, שהם, איש כמו אלברטו היה נראה להם דמות נחמדה מאוד בוודאי, אבל מאוד אקזוטית. כן, מה, הוא גם מיאמנו? כן, בסדר, אנחנו צריכים גם כאלה, כנראה. אני יודע, עם הרבה מאוד ליברליות, אבל התקרבות אמיתית הייתה פשוט בלתי אפשרית. אני לא הייתי יוצאת איתו פעם אחת. לא הייתי יודעת מראש שהוא מרוקאי. יש סטיגמות. מרוקאי פושע ונרקומן. רוסי, אלכוהוליסט. בזונה. ובזונה, בוודאי. ורק כשאני הכרתי אותו, ואני שאלתי, אני אפילו לא זוכרת איך, הוא אמר לי שהוא מרוקאי. אני אמרתי, אתה מרוקאי, מרוקאי כאלה יש בעולם? זאת אומרת, זה הכיוון. אני לא הייתי אומר את זה, אבל בכל זאת אנחנו עוזרים עם מה שאנחנו יכולים. למה אתה מהסס לומר את זה? למה אני מהסס להגיד את זה? תאמין לי, אני לא מפחד לאף אחד, ואני יודע בדיוק מה אני רוצה, ואני בדיוק יודע מה אני עושה. ופשוט היה, להגיד אמת, היה פה איזשהו חור של תרבות באשדוד. אוקיי? אז אנחנו עשינו את זה כמו שצריך. החלונות של המרתפים שלנו מסתכלים למקום בו נוסעות רכבות במזרונים קרועים. אנחנו לא מחביאים את האהבות שלנו, העייפות שלנו, את העייפות שלנו. והנורה דולקת ממש כמו הכוכב, כמו כוכב למאבק על אהבה עם גבולות. זה מובן לכולם. העורבים יורדים על הגגות מהשמיים. עורבים, ומחכים מחכים לשינויים. זה לא שיר שמח, אה? זה לא משהו שמח במיוחד, כאילו, זה לא שיר הכי עצוב שיש, אבל זה לא משהו שבאמת שמח. בערבות הדניפר דוהרים סוסים, ובשצף קצף הם טסים, פרשים, קוזקים מגדודי בודיוני,
דוהרים לקרב. או, זה שירים רוסיים הכל. נו, אז מי יותר קומוניסט מאיתנו? מי יותר קומוניסט? תראה, אמת שכשאני הגעתי לאשדוד, אני בכיתי. היום אני רואה קודם כל אשדוד מתפתחת. אם אתה לא היית באיזה אזור חודשיים, אתה לא תכיר אותו. וחוץ מזה, הנה, יש אצלנו אפילו אופרה משלנו. בעצם בקאסט לא כולם עושים. זה מבקש בטבעי. יש יהודים גם פה. יש יהודים גם פה. יש גם כמה יהודים. יהודים לפי הרפורמים או הקונסרבטיבים. What? You want to listen to Russian opera? Yeah. Please. Okay. הכרנו דרך דג שקוראים לו אמור. דרך דג? כן, שקוראים לו אמור. כן, אני לא התייחסתי אליו כבן אדם לעתיד, מוכר. בבקשה טלפון. ואחר כך זה היה ממש טרור. אני רק רציתי לראות אותה כל יום. אז היא באה מחר. נו, אלברטו, יש לא, אין. איך שיגיע, אני מתקשר אלייך. נו, אני התקשרתי, לא לדק. עוד פעם טלפון, אז הוא אמר, אמא, תתפטרי ממנו, תלכי איתו. הבן. הבן. או שתחליפי טלפון, או שתצאי איתו, כי אי אפשר להמשיך ככה. Chi potea? Ma che dritto che non vedo! Vuole fare? Sì! Non vorrai! Ani yatsati ito, ve ani itkasharti le... Ja, ani yatsati. Yatsanu le kshatot. אבל ברגע שאני ראיתי אותו, אני התקשרתי למוקד, אני הייתי עם פלאפון ביד, אמרתי, תשמעו, בעוד 40 דקות, למרות ש... אני אמרתי לו שאני לא עובדת הלילה. תתקשרו, תגידו שיש לי קריאת תקופה, שרק אותי תקריכים. אז ברחתי, אבל זה לא הפסיק. אז הייתה לי ברירה או להחליף מספר פלאפון, או להתחתן, אז אני החלטתי להתחתן. זה הטרור שהופעל על ידיו. כן. טרוריסט. טרוריסט אהבה. אגב, הדג הזה אני עדיין לא קיבלתי. אני קיבלתי כל הדגים חוץ מדג אמור. מה אתה אומר? בסך הכל, איך? מי קיבל את מי ברבה? זה לא יאומן. מה? לא יאומן זה קורה באמת. האם אני שומע אירוניה בקולך? אתה רואה פה שקיעות מרודות ותחלחלות, ולא מהארץ הזאת, מקום אחר. סיפורי אהבה. עם זה אתה מגיע לאשדוד. אהה. אשדוד ארץ העושר. אתה מכיר אותה אחרת? לא מכיר אותה מי יודע מה, אבל אני קצת סקפטי מראש. היא לא רק רופאה, היא גם מנה קטגית. היא עוזרת לי בזמן. כן, זה תהיה בריאה. זה משהו... אין לי מילים, אני אומר לך, אין לי מילים, כשאני מתרגש, אין לי מילים. זה מתנה שבורא עולם נתן לי לזקנה.
אני כל הזמן אומר את זה, כי יש לי אמונה גדולה. זה כמו אופרה סבונית. ממש לא הייתי שמעת דבר כזה, הייתי אומרת, חברים, אל תשקרו, אין דבר כזה. אישה נכנסת לחנות, קונה דגים ובמקום דג קונה אהבה. אופר, הרעיון באופן כללי, כפי שאתה מבין אותו בוודאי, זה תמונת הסיום של הסרט. כיוון שאורית ואלברטו הם זוג רומנטי מופלא, הייתי רוצה שנלך על גלויית פארג'. קיץ' מוחלט. זה הארורים האחרונים של השמש. אם נצליח לקלוט להקת שכפים אגה מסביב לראשיהם ואיזה ריצודים של שמש אחרונה בים, כן? הכל אביך קצת אולי, בטלה, מרחוק, הם מתקרבים משהו אלינו. משהו מקורי כזה. משהו מקורי, כן. הם הולכים יד ביד, אם היא תחלוץ נעליים, אני לא יודע, היא חרדית, אני לא יודע אם זה... לא בכלל. ותחזיק אותם בשתי האצבעות, אתה יודע, כמו שזוגות רומנטיים שמטיימים לאורך היום, ביד שמאל, ותיתן לו את יד ימין. זה מה שאני, זה מה שאתה עושה בשבילי, בסדר? עד הסוף. עד הסוף. נעשה כמיטב יכולתנו, עם כל הפילטרים שהבאנו מהבית, זה בטוח יצליח. בוא, אני רוצה להראות לכם את השמש דרך המצלמה. תוכלו לראות את זה פה, כן. כן, אני יודעת שבסרט תמיד הרבה יותר יפה. אז אנחנו הולכים להפוך אתכם לגיבורים של סרט רומנטי. תמונות הסיום של סרט רומנטי, על רקע של שקיעה, זוג מטייל לאורך חוף הים, אנגאז'ה, רצוי, אולי תורידי את הנעליים, אולי תחזיקי אותם בזה, ותתקרבו לכיוון המצלמה ותמשיכו הלאה. זאת אומרת, אני מציע שתתרחקו לכיוון ההוא קצת, וכשנבקש אתכם תבואו אל, תלכו בכיוון הזה. בסדר? תודה רבה, אורית. מבינה אותי כל כך טוב. זה כדי להגיע לשמש ממש, זה עוד ידוע. אוי! רואים את המוניטור, תראי. איזה כל הכללות, אתה רואה את זה? איך יפה, ילדה. הנה מנטובני מגיע. תראו לך בפתחת. שלום, מה שלומך? ברוך הבא אל ירנו, אני מפריעה? ברוכה נמצאת. לא, בכלל לא. בא, באת? איך הגעת עד הלום? אנחנו מצלמים זוג רומנטי מאוד. וואה, זה המקום הכי רומנטי במדינה. תראו, אני יצאתי למראה, חבר'ה, אתם לא יכולים לצלם אותי עכשיו. דוקטור אורית אסייג ואלברטו אסייג. היא רופאה מרוסיה. כן. והוא מוכר דגים. ואיך הזיווג? ממרוקו. יום אחד היא נכנסה לחנות הדגים שלו. כן. והוא החליט שזו האישה בשבילה. אינטגרציה. נכון. אדיר. אז איפה הזוג? הנה. אלה? אלה, אלה, אלה. אלה? כן. מדהים. לא צעירים. מדהים. חשבת ילדים. כן. לא. תגיד לי, יש יותר יפה מזה, הם מחובקים, הם הולכים על החוף, יש שקיעה, יש... אדיר, את הכל סידרתם. זה טוב. יפה מאוד. זיווג משמיים. אידיליה. אידיליה, תראו, לא ככה זה מסתיים בכל הסרטים. על חוף הים הולכים הזוג. זה הרעיון. כן, זה רעיון אדיר. נהדר. רק אותך אוהב הלילה דמדומים ומנגינות אוי! הוא נשק אותו בשפתיים
והמתנה שלי הלילה בלי אותן האכזבות רק אותך רוצה הלילה אין לי כלום גם לא מילים ואני חושב חולם עלייך את כמו מיליון שירים כוזרת לי ולמה הלך עם מישהו אחר לפעמים רק אותך רוצה